שומע? טוב, יוסי, אתה לא רוצה עוד. הפרה עליכם שקט. שקט, שקט, שקט. אתה באמת נכנס, אני בא. אין לי בעיה. User entered your channel. שומעים אותי? אין עוד פעם, יוסי. אני רואה כחול ולא שומעים אותך. פוס אימא שלך. User entered your channel. עידו. לא שומעים, אה? אתה סבתא שלך בפונה. User disconnected from your channel.